עם יאנה פרוביז, האישה והאגדה, ואני חייבת לומר שכשיזמנו את ההפקה הזו, אמרתי, אוקיי, יאנה, עוצמה נשית, יאנה זה עוצמה אנושית. זה בגדול החפץ שלי. נו, לא מפתיע. בגדול כאילו זה נקרא גימבל בשפה המקצועית, זה מייצב של המצלמה, משהו שרציתי המון זמן, וככה אמרתי לעצמי, אני חייבת לקנות אותו ליום הולדת, ואני מצלמת איתו בעצם את הוולוגים שלי, את החיי היום-יום שלי. יש סיסמה, just do it. מישהו אמר את זה לפנינו, כן. כזה. כן, פשוט לעשות. קחי את הטלפון שלך ופשוט תצלמי מה שיש. נכון, יש הרבה יוטיובריות מצליחות שהתחילו עם האייפון. נכון, גם אני התחלתי עם מצלמה, לי מושג כאילו. תיק על שמך. איזה מהמם. נכון? איזה כיף, תודה רבה. אז תודה לך שהיית כאן. תודה לטייב שביקר אותנו כאן. בואי נשים כמה פריימים ככה יפים על טייב. מה זה? מה זה טייב? אני קורא ספר.